תתרגמו, נקרא את השאלה. אנחנו, מה נלמד היום? על איך מראים מספר מעורב בציר המספרים, ואיך לומדים מזה, איך להפוך כל מספר מעורב לשבר. אז בואו נראה, מה נתון לנו? 3.5. כן, אני פה, 3.5. אז אנחנו יודעים שבגלל שיש לנו פה את החצי, אנחנו ניקח את השלם, נחלק אותו לחצאים. כל אחד יהיה מחולק לשניים. 1, 2, 1, 2, וכל אחד כזה הוא חצי. זה חצי. וניקח את זה, הוא גם חצי. כן? אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. 3.5 שווה, אנחנו בדרך כלל יש לנו שיטה שאומרת שאנחנו לוקחים את השניים האלה, מכפילים את זה בשלוש הזה ומוסיפים את האחד וחלקי שניים. אז אם נצבע אותם בצבעים, נצבע את זה שתיים, זה השניים וזה השניים, ואת השלוש נצבע, זה השלוש וזה השלוש, והאחד הוא הירוק. וזה שווה 2 כפול 3 זה 6, ועוד 1 חלקי 2, וזה שווה ל-7 חלקי 2. וזאת התשובה. ביקשו מאיתנו לתרגם מספר מעורב לשבר שגדול משלם. אז בואו נראה איך ציר המספרים עוזר לנו לעשות את זה. אמרנו שכל אחד כזה, מהלך כזה, הוא חצי. וכתבנו, הראשון מ-0 לחצי זה חצי. השני, 2 חלקי 2. השלישי, 3 חלקי 2. פה זה 4 חלקי 2. כל פעם אנחנו מוסיפים ועוד חצי. ועוד חצי. פה זה 6 חלקי 2, פה זה 7 חלקי 2, אז אמרו לנו 3.5, 3, והחצי הוא פה, זה ה-3.5, והנה 7 חלקי 2, מה שאנחנו קיבלנו, אותה התוצאה. נראה אם הבנו, נעבור הלאה. ניקח עוד דוגמה. מה הדוגמה הזו אומרת? 1 ו-2/3. אז בואו נכתוב 1 ו-2/3. שזה שווה, עוד פעם נשים, נצבע כל אחד בצבע אחר ואז יהיה יותר ברור איך אנחנו עושים את זה. שווה, למה זה שווה? ל-3 כפול, בואו נראה, 1 ועוד איזה צבע? 2, וזה חלקי 3. כן? השלוש הזה זה זה, השתיים זה זה, והאחד זה זה. וזה שווה 3 כפול 1 זה 3, 3 ועוד 2 חלקי 3. זה שווה ל-5 חלקי 2. ובואו נראה בציר המספרים. מ-0 לשליש הוספנו שליש. משליש לשני שליש הוספנו שליש. משני שליש לשלושה שלישים הוספנו שליש. וכך הלאה. ויש לנו פה 1 ועוד 2/3. אם זה שליש, 1, וזה שליש שני, השני שלישים הגענו לפה. 5 חלקי 3, קיבלנו את אותה תוצאה עם ההסבר שלה. נעבור הלאה. תרגמו שוב כל מספר מעורב לשבר גדול משלם. אז בואו נראה, יש לנו 2, עוד פעם, ו-1 חלקי 4, 2 ורבע, וזה שווה
ל-4 כפול, וזה יהיה גם מחולק ל-4 כפול 2 ועוד 1, וזה שווה 4 כפול 2 זה 8 ועוד 1 חלקי 4, וזה שווה ל-9 חלקי 4, וזאת התשובה שלנו. בעזרת ציר המספרים, מה נעשה? מ-0 לרבע זה ועוד רבע. מרבע לשני רבעים הוספנו עוד רבע. וכך הלאה, הוספנו עוד רבע. אבל לנו אמרו שיש לנו 2, 2 זה פה, זה 2, ועוד רבע 1, ועוד רבע. זה ועוד רבע. והגענו ל-9 חלקי 4, בדיוק לתוצאה שקיבלנו בדרך אחרת. מקווה שזה ברור, ותחזרו על זה.